צריכים לדעת, אם לא פורצים את הגדרים, מצליחים. ברגע שמתחילים לפתוח את הגדרים, גם אישה שחושבת שהיא חזקה, היא מהר מאוד תגלה שדעת נשים קלה ולא יעזור לאף אחד שום דבר. גם גבר שחושב שהוא גבר, הוא מהר מאוד יגלה שגבר בארמית זה תרנגול, שחתיכת תרנגול לא דו, אין ממנו כלום. אין בדברים האלה גיבורים. אבל, כמו שאמרתי, לנסות עכשיו כל הזמן לחטט את זה לשני, רגע, בוא נראה מה כתוב בטלפון שלו, מה כתוב בטלפון שלה, איפה הוא הלך, מה הוא עשה, איפה הוא עכשיו, מה נהיה, איפה הוא עכשיו? הוא בסנוקר, איפה הוא? איפה הוא? הוא לומד תורה, מה את רוצה? איפה היא? מעניין עם מי? תגיד לי, אתה רציני, אל תתחתן, לך הביתה. למה אתה מתחתן אם אתה לא מאמין באישה הזאת? אתם יודעים כמה זה, שאלו את עצמכם, כל אחד שאל את עצמו, איך אתה מרגיש נבוך שאומרים לך, אני לא מאמין לך? לא מאמין לך, אתה שקרן. איך אתה מרגיש באותו רגע? בא לך למות, נכון? אז למה אתה עושה את זה לשני? לא הבנתי. מן דסן אלך לחברך לתאביד. מה שאתה עושה, שעושה לך, מה אתה עושה לשני? לא, כן, אני יודע כשאתה משקר, אבל למה אתה אומר את זה? זה לא נכון. ראית? יש לך עדים? מה יש לך? מה? אין כלום. אז למה לחפש כינים אם אין כינים? לחפש קרציות, לחפש צרות כשאין צרות. אתם מכירים את אלה שכל הולכים לרופא, אין להם כלום? לא, לא, תמצא מה יש לי. אבל אין לך. לא, לא, תמצא. בשביל מה אתה הולך לרופא? אתם מכירים את הסיפורים מסכנים. כל המסכנים הולכים לקופת חולים. כל יום הם שם. היום שהם לא עושים את הרופא חולה, הם לא הולכים הביתה. הם הולכים כל יום. מה זה? באים לבית מרקחת, איזה כדור חדש יש לך? תביא, נבדוק. מה אני... תבדוק, זה כדור צבע יפה יש לו, תביא. אין להם מה לעשות, יש לו תיק עם כדורים שלו, אתה יכול להרוג את כל עזה. כדורים, כדורים, כדורים. אז שתי סקנים, כל יום נפגשים, מדברים בקופת חולים, יושבים בחוץ, נכנסים לרופא, מדברים איתו שעה, עושים החוצה, זה אחד מנפגשים בקופת חולים, מה נשמע משלוחה, זה וזה, לא מרגיש טוב, כן, מרגיש טוב. הנה, אחד הסקנים לא הגיע, אז הוא פוגש את חמשתו בחומר, למה לא היית אתמול? אמרו, לא הייתי חולה. שהם חולים לא באים, הם באים שהם בריאים. לא, אנחנו מחפשים מחלות, להפסיק לחפש מחלות, בואו נתחיל לחפש מה טוב. חברים, תבינו, כשאנחנו חפש טוב, נשים יקרות, תבינו, כשאנחנו חפש טוב, נמצא אותו, הוא קיים, חכם, ראשי תיבות, חסי כוס מלאה. בואו נחפש מה כן טוב, לא מה לא טוב. יש לנו טבע להיות כמו זבוב, לחפש תמיד את הפצע. הנה פצע. מה שמך? כל הגוף שלם דווקא פה באת ששורף לי, לך! עוד פעם. עושה ככה. אבל לך! הוא לא עוזב. יש טבע לחטט לשני בפצעים, וזה דבר נורא. גם הוא מספיק נבוך מהבעיה שלו. שאני מוסיף לו עוד ואני מחטט לו, אני מציק לו. עזוב אותו, עזוב אותה, תעזבי אותו, תעזוב אותה.